ושלום צופים יקרים, היום איתכם כאן מקס מהערוץ פורסט גיימינג IL. היום אנחנו נשחק קצת במיינקראפט. הנה רואים, עוד 20 שניות מתחיל המשחק. אנחנו היום ב-Hide and Seek. בקיצור, אני אסביר בהמשך מה זה המשחק הזה. בחרתי מפה שנקראת בורה בורה, יש לי פה כבר מחבוא. פעם מצאו בי, נו רוץ, מקס רוץ. הנה רואים את העץ הזה? אני בלוק של ציטוט. זה הכי נו באמת. בחרו אותי כאיש שמחפש. פאק, למה? איי. וואי, בחרו אותי. אין מה לעשות. אין לי מחבוא טוב. בסדר. אני יודע איפה יש אנשים לפחות. לפחות אני כל כך חכם. כי זה המקום הכי טוב למצוא באנשים. וואי, איזה איש זבל. מצאתי אותו, ישר אחרי זה הוא יצא מהמשחק. יופי, 3. אוקיי, אין פה יותר אף אחד, חבל מאוד, אבל יש לי עוד סיכוי. גדול. קטן. או שלא יודע, אולי אין לי סיכוי. מי יודע. אבל היום יהיה פרק קטן כי אין לי סיכוי לנצח. אולי אני אעשה היום עוד פרק. לא, זה אין פה אף אחד. כי אני משיג כסף לקיט PvP. כי עם הכסף הזה אני אקנה הרבה דברים. בקיצור, בקיצקץ ממשיכים לחפש. וואי, איזה חרא זה. כל איש שאני מוצא הוא יוצא מהמשחק. מה, זה לא הוגן? תגידו, נכון זה לא הוגן? מצאתי איש הוא יצא מהמשחק. יש, הנה 3 אנשים. אם תשמעו קולות רקע, סליחה. היום חשבתי על איזה פרק קצרצר. ממש קצרצר. אין לי סיכוי כי השלישי. יש. מצאתי. הרגתי 5 אנשים, 5 הריגות, זה נורמלי? במשחק אחד, שעוד לא נגמר, הוא רק התחיל. 6 הריגות. וואי. בקיצור, הקטע של המשחק הזה הוא למצוא את כל המתחבים שהם מתחבים כבלוקים. אותי שמו ראיתם איזה בלוק. בלוק איתות. אבל גם איתו בחרו אותי כאיש שמחפש. יש לי מלא באגים. האיש של ה-TNT הוא בורח. מה זה האיש הזה? האיש הבורח אני אקרא לו. בוא, אתה כזה מטומטם, בוא, תהיה מטומטם, בבקשה. בוא הנה. לך, בלי קפיצות. בלי לקפוץ, לך. וואי, כמה זמן. קשה לו לעצור. מבין כבר שהוא ימות.
או שהוא לא. אני לא רוצה לעזוב אותו כי אז הוא ינצח. בסדר, עזבתי אותו, אבל זה לא נורא. כי יהיו לנו עוד מיליון כאלה. וואי, 7 הריגות. 6 אנשים, זה הוגן? לא. בכלל זה לא הוגן. כל האנשים יוצאים מהמשחק שהורגים אותם, וזה לא ממש הוגן. אתם אל תעשו ככה. לא טוב. וואי. כמה זמן לוקח לי למצוא? הופ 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 הופ. בסדר. הופ הופ הופ. מה לא? אני כזה מטומטם. וואי. נשארו עוד רק 11. אחד מאלה זה ה-TNT. שאני שונא אותו על זה שהוא בורח כל שנייה. זה מה שנקרא לשנוא. בסדר, הפרק יימשך עוד איזה כמה דקות, בערך דקה או 2. תסלחו לי אם יהיו קולות רקע, הפלייסטיישן שלי עובד. אין לי כוח לכבות אותו. איך לא שמת אליו לב? יש לי 8 הריגות, איך לא שמת אליו לב? האיש הזה לא שם לב. הופ הופ הופ. זהו, אין לי סיכוי. בסדר. 2, 1. צא. מי? הבלוק הזה. בסדר. לא נורא, הפסדנו. אבל לא נורא, מקווה שאני אקבל גם כסף. אולי היום אני אומר לכם ביי חברים, איתכם היום היה מקס מהערוץ פורסט גיימינג גייל. תשימו לייקים, סאבים, תגיעו ל-20 סאבים, אני אומר לכם את זה כל פעם, ולהתראות.